טוב, רבותיי, צהריים טובים. אנחנו בנפש הפרשה לפרשת אמור, שנקרא בעזרת השם בשבת. מה אמרתי? אחרי מות, סליחה. אחרי מות, זה טעות, כן. אחרי מות, סליחה. כן, ואחרי מות יש גם פסוקים דומים בפרשת אמור. כל פעמים אצלנו בפרשה יש רצף של איסורים, נכון? בעיקר איסורי עריות, ומיד אחרי איסורי העריות הללו התורה מדברת על איזה משהו מאוד מאוד מוזר. ומזרעך, אחרי כל הרצף ערוות אביך וכולי, ומזרעך לא תיתן לאוויר למולך ולא תחלל את שם אלוהיך, אני אדוני. עכשיו, מולך נשמע כזה משהו, זה מונסטר כזה, משהו מפחיד. נכון, מה זה המולך הזה? מה מדובר כאן? זה נשמע איזה... יש כל מיני סוגים של עבודה זרה. וגם זה נראה רחוק מאיתנו. אנחנו ברוך השם כבר העולם פחות או יותר התנקה מהעולם המתקדם, התנקה מעיני עבודה זרה. אבל אתם יודעים, הבעל שם טוב אומר שאין דבר בתורה שאין לו שורש רוחני שהולך ומלווה כל הזמן. אז גם אם ברוך השם התנקנו מהטומאה של המולך, אבל צריך לנסות להבין מהו השורש הרוחני של המולך, ולראות איך אנחנו מתנקים גם ממנו. מה שמאוד מאוד בולט זה שהתורה מייחסת לסוג עבודה זרה הזה, היא מייחסת לו איזה בעייתיות מיוחדת, איזה מורכבות מיוחדת וגם בעייתיות. איך אנחנו יודעים? כי התורה חוזרת על זה. שני פרקים קדימה, אצלנו כתוב בפרשת אחרי מות, מזרעך לא תיתן לאוויר למולך ולא תחלל את שם אלוהיך, אני השם. אבל בספר ויקרא, בפרק כ', סליחה, עוד שני פרקים קדימה, זה טיפה יותר מורחב. ולבני ישראל תאמר, איש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בישראל אשר ייתן מזרעו למולך, מות יומת. עם הארץ ירגמו באבן. ואני אתן את פניי באיש ההוא ויכרתי אותו מקרב עמו, כי מזרעו נתן למולך למען טמא את מקדשי ולחלל את שם קודשי. וימעלם יעלימו עם הארץ את עיניהם מן האיש ההוא ותיתו מזרעו למולך לבלתי עמית אותו. ושמתי אני את פניי באיש ההוא ומשפחתו, והכרתי אותו ואת כל הזונים אחריו לזנות אחרי המולך מקרב עמם. מה פשר הפסוקים הללו? זה פסוקים מאוד משונים. אני אתרגם את זה לשפתנו. יש כאן איזו עבודה זרה, שיש בה איזשהו רעיון פנימי שמניע אותה, שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל להמית מי שעושה את זה, אבל את מי הוא מצווה? את עם הארץ ירגמו באבן. כלומר, הציפייה שתהיה איזה מין התקוממות כללית כנגד הדבר הזה. הולך, כולם ככה. אבל בעת ובעונה אחת, התורה גם, הקדוש ברוך הוא גם אומר, אבל אני גם, יש גם חשש שעם הארץ יעלימו את עיניהם מן האיש ההוא. כלומר, למה הם יעלימו את העיניים? כי מה? כי כנראה הם ירגישו איזושהי מה? איזושהי הסכמה עם זה. כלומר, הם יעלימו כי הם יגידו, כן, אנחנו מקבלים את הקונספט. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אני לא יעלים את עיניי. עכשיו, כל עבודה זרה היא פגיעה כביכול בכבודו של השם יתברך. אבל לא באמת. בסדר? אם אתה לובש נעלי נייק מסין, מזויפות, זה פוגע בנייק אמריקה? ברור שזה זייפנים. זה לא פוגע במקור. אז כנראה יש משהו במולך ש... תראו איך... זה נראה שהקדוש ברוך הוא כאילו אומר, זה כאילו כביכול פגע בי, כביכול. אני אתן את פניי והכרתי אותו. למה? כי הוא חילל את שם קודשי. ואם אתם לא תעשו את העבודה, אז אני אעשה את העבודה. נכון? מה יש שם? בעבודה, כל עבודה זרה היא איסור גמור, כל עבודה זרה היא זיוף, כל עבודה זרה היא טומאה, כל עבודה, ואתה קדוש ברוך הוא מצווה עבודה זרה, לא, זה איסור, זה סקילה וכו'. כאן רצף הפסוקים מדבר על איזושהי דרמה. אנחנו ננסה לחשוף את הדרמה הזאת, ובעיקר לנסות להבין איך היא נוגעת אלינו כאן ועכשיו, כי אנחנו עסוקים בנפש הפרשה, והתכלית של הפרשה הזאת, של השיעור הזה, זה לקחת את הדברים לעבודת הנפש שלנו כאן ועכשיו. אז קודם כל ננסה להבין מהי העבודה הזאת. רש"י אומר, עבודת אלילימי ששמה מולך, וזוהי עבודתה,
שמוסר בנו לכומרים, ועושים שתי מדורות גדולות, ומעבירים את הבן ברגליו בין שתי מדורות האש. עכשיו, יש מחלוקת בין הפרשנים, הרמב"ן ורש"י, והרמב"ם מביא את זה, האם בפועל היו שורפים ילד שזה מזעזע, וזה, או לא, לא שורפים, רק מעבירים אותו. בין שתי המדורות מעבירים אותו, עושים לו איזה קביעה קטנה, וזהו. כן? זה עבודה זרה וזה עבודה זרה. וכאן זה עבודה זרה, וגם אכזריות מרובה ורשעות וכו', וכאן זה עבודה זרה עם איזה פנס. בסדר? אבל מה יש שם? המדרש תנחומה טיפה מרחיב. כיצד היה המולך בגי בן הינום? וכיצד היה המולך? היה בגי בן הינום, עשוי חוץ לירושלים, במקום מופלג, וצלם היה ופניו של העגל, וידיו פשוטות, כאדם שפותח ידיו לקבל דבר מחברו, והיו מסיקים אותו. עד שהידיים נעשים כאש, ושבעה קנקלים היו לו, והוא לפני מהם, ולפי קורבנו של כל אחד היה, אחד היה נכנס, מי שמקריב אוף נכנס לקנקל ראשון, קנקל זה מין מדור כזה, מי שמקריב את הבן, אומרים הכומרים, כי אין למעלה ממנו, והוא נכנס לפני מן הקלקל השביעי, והוא הולך ונושקו, שנאמר זובחי אדם עגלים ישקון, והיו הכומרים נוטלים בנו ממנו, ונוטלים התינוק על ידי המולך, ונוטלים התופים מקישים בהם, כדי שלא ישמע אביו כל בנו. זה תיאור, זה מין חדרים כאלה, או מדרגות כאלה. תיאורים, כן, תיאורים אכזריים כמובן של עובדי עבודה זרה, אבל כמו שאמרנו, אנחנו רחוקים מן הדבר הזה מאוד, אבל אם זה כתוב בתורה, בתורה היא תורת אמת ותורת נצח, יש מהדבר הזה איזה רושם שקשור גם אלינו כאן ועכשיו. בואו ננסה להבין מה קורה כאן. לאט לאט נחשוף פה את העניין. למה שאבא יעשה דבר כזה לבן שלו? למה שאבא ייקח את הבן שלו וייתן את זה לאיזה כומרים או ישרפו אותו או יעשו לו איזה סימן? אומר רבנו בחיי, מזערך לא תיתן להעביר למולך, עבודה זרה הייתה ששמה מולך, וחוק העבודה הוא שהאב היה מעביר את בנו בין שתי מדורות של אש עד שישרף וימות, ככה הוא חושב, והייתה דעתם כי בעביר האב אחד מבניו ינצלו שאר הבנים ויחיו והוא יצליח בכל אשר יפנה. והזכיר למולך בלשון ידיעה לפי שהייתה ידועה אצלם במצרים, ונקראת מולך משום מלכות ועדנות, ונקראת מלכום שהייתה תועבת בני עמון. רבותיי, זה עניין אחד. הייתה להם איזו אמונה של המולך, שכדי שחלק, שרוב הילדים יצליחו, אני צריך להקריב ילד אחד, לוותר על ילד אחד. מקריבים אותו, כן? באוויר האב אחד מבניו ינצלו שאר הבנים ויחיו ויצליח בכל אשר יפנה. עכשיו בואו נדלל את זה, נדלל את זה, נדלל את זה, נדלל את זה. בסדר? אף אחד מאיתנו לא לוקח וזורק ילדים לזה, אבל יכול להיות מצב, אני שואל, אני לא מביע עכשיו עמדה, אני רק שואל, מצב שיש נגיד משפחה, אני אקח לכך ילדים, ואחד הילדים הוא נגיד, אני אתן דוגמה, משפחה דתית ואחד הילדים הוא לא דתי. הוא החליט שהוא לא דתי עכשיו. עכשיו הוא בתוך הבית. אז מה ההורים יעשו? הם מפחדים שיקלקל את שאר הילדים. אז מה לעשות? לוותר עליו? להראות לו כאילו, תשמע, אולי אתה גור במקום אחר, יש פה עוד ילדים, הם רואים אותך, אתה בלי כיפה, אתה נכנס ויוצא בשבת. נגיד אפילו הילד מכבד את ה... אתה רוצה להגיע אלינו, תגיע רק אם אתה מגיע לכל השבת כולה וכו' וכו'. אתם מבינים מה מדובר? כלומר, בדוקין, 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 בדוקין הכוונה בדקות, בדיוק, כשאתה מוותר על ילד אחד כדי להציל את שאר הילדים, זה כאילו לקוח מכאן. כאילו לקוח מכאן. אתה כאילו, כדי להציל, אני מקריב. אני מקריב. אין דבר כזה. כל ילד קורא לאבא שלו. כל ילד צריך את אבא שלו ואת אמא שלו. כל ילד, עכשיו ילדים יש להם את הדרכים שלהם, ויש להם נתיבים, וכל ילד יש לו את הגלגולים שהוא עובר. אבל אין מצב שאתה מוותר על אחד בשביל אחרים, אין דבר כזה. לפעמים צריך להתאמץ, לפעמים צריך לעשות שמיניות באוויר, לפעמים צריך, לא יודע, כל מיני דברים, אבל אין דבר כזה שאתה מוותר. במדרש שקראנו, מדרש תנחומה, הם אומרים שנוטלים את התופים ומקישים בהם כדי שלא ישמע אביו כל בנו. זה תחילת הבעיה. שמשהו נאטם לנו בקול, ואנחנו לא שומעים
את הכל הזועק והכל המבקש, וכאילו יש איזה טופים. לפעמים הטופים הם טופים חברתיים, לפעמים הטופים זה טופים של, של לחץ, או לחץ דתי, או לחץ חברתי, או דברים מהסוג הזה, שמגיע לידי מצב שאתה לא שומע את הקול של הבן שלך, ואז אתה מוכן לוותר עליו. לא, כאילו, אם אתה לא הולך ב... כדי במרכאות... אז הרבה פעמים שואלים אותי, אבל מה יהיה? אבל באמת מה יהיה? אנחנו רוצים שהילדים האחרים ימשיכו לגדול בתורה ויראת שמיים וכו', וילד אחד הוא לא ככה, אז מה יהיה? מה התשובה? ההורים. מה? ההורים זה התשובה. כלומר? קודם כל זה חוזר חזרה להורים. אתם אומרים פה לסמוך על הקדוש ברוך הוא. אני גם מוסיף דבר שלישי, אני אומר, הילדים שלכם יראו את הדבר הכי הכי חשוב בעולם. מה הם יראו? מה? שאבא ואמא לא מבטרים על אף ילד. זה אולי הערך התורני הכי משמעותי שאתם יכולים להעביר להם. שלא מבטרים על אף ילד, לא משנה מה היה. לא מבטרים על אף ילד. הוא כזה, הוא אחר, לא מבטרים. זה לא ערך. זה לא ערך דתי. כן? זה לא ערך אלוקי. והפוך, אם אתם כאילו, מה, נראה לך שהם לא רואים את זה? פתאום לאיפה נעלם אח שלנו? מה, למה הוא לא מגיע? למה לא רואים אותו? למה אתם פוגשים אותו מחוץ לבית? מה? הרי השאלות נשאלו, נכון? ויתרתם עליו. בגלל שהוא לא, אז ויתרתם, הבנו. אז אם אנחנו לא נהיה זה, אז אתם תוותרו גם עלינו. זה נמשך מפה. הרצון הזה להציל את ה... אתם יודעים, בדיני נפשות, אין עניין של רוב ומיעוט. אין עניין של רוב ומיעוט. כל נפש היא אין סוף. אתה לא יכול להגיד, אני אציל אחד, כדי, אלה שיקולים שלא בני אדם יכולים לעשות. אז זה וריאציה אחת של המולך. אבל זה הולך ומתפתח לעוד כיוון. יש פה שני מקורות, אחד זה הרמב״ם במורה נבוכים והרש"ר הירש מאוד מאוד מפתח אותו, שיסבירו לנו, אני מקווה, למה יש כל כך הרבה התנגדות לזה בתורה, מעבר לעבודה זרה רגילה. בואו נראה רגע את הרמב״ם. ידוע מטבע בני האדם בכלל שרוב פחדם ויראתם הוא מאובדן הממון והבנים. מה הפחד המרכזי שמניע אנשים? אנשים יש להם שני פחדים מרכזיים. פחד אחד זה בנים של פרנסה. שאני יום אחד יתעורר ולא יהיה לי כסף, ולא יהיה לי פרנסה, ו... סוג של, נכון, זה דבר שמטריד. ודבר שני זה שחלילה יקרה משהו למישהו מבני המשפחה. חלילה. עכשיו, נגיד שמרימים אליך טלפון, כן, אביאל או רואי, מרימים אליך טלפון, שלום, מדברים פה מהאגודה לתרומת, זה, אני יודע מה, כסף לאיזה משהו. אתה רוצה להינצל ממחלות שלא יהיה אף פעם, לא עליך ולא על הילדים, אבל אתה רוצה, כבר אנשים מתחילים לראות, מה אתה, זה. אז בוא, תתרום, הוראת קבע, 24 חודש לזה. בסדר? ככה זה, ככה מפחידים אנשים. מתחילה היום עליהם במחלות, בעניינים, וזה מסתובב, אתה לא יודע ולא שמעת, ויש לנו את התיקון המעולה שרק, כן, וזה רק 24 חודש, כפול זה, כל מיני דברים מן הסוג הזה. רוב בני אדם מזה הם מפחדים. ולזה פרסמו עובדי האש בזמנים ההם, שכל מי שלא יעביר בנו ואיתו באש, ימותו בניו. ואין ספק שמפני זאת ההרחקה ימהר כל אחד לעשותו לרוב חמלתו ופחדו על הבן, ולמיעוט הפעולה וקלותה. הרמב״ם סובר שזה לא היו שורפים את הילדים, אלא רק היו מעבירים אותם. הנה, בוא, תעשה משהו קטן וככה יהיה לך הגנה. שים איזה חוט אדום, שים כל מיני דברים מן הסוג הזה, שאין שם אלא להעבירו על האש. וכל שכן ביות עניין הבנים הקטנים אסור לנשים, וידוע מהירות האמן אנשים לכל דבר וחוצת שכלם בכלל, בתקופת הרמב״ם, ומפני זה עמדה התורה כנגד זאת הפעולה מאוד, ועשתה בה מן החיזוקים, מה שלא עשתה בשאר מיני עבודה זרה, למען תמה את מקדשי ולחלל את שם קודשי. כן? התורה מתנגדת לתפיסה הזאת, של ההפחדות והאיומים. מתנגדת. בסדר? למה היא מתנגדת? זה מיד נראה ברש"ר הירש, אבל בואו רגע ננסה רגע להבין על מה זה נשען. למה מצליחים להפחיד אותם? למה אם מישהו בא לך, תקשיב, אם לא תעשה כך וכך, אתם מכירים את ההודעות האלה, תעביר את זה לעשרה בני אדם, אם לא, אל תשברו, כי אחרת, נכון? עכשיו אתה צוחק, אבל זה עובד. אבל אנשים אומרים, נכון שזה 99% שטויות, אבל אם זה אחוז אמת, מה, אני אקח סיכון, יאללה, נעביר את זה. ואז עוברים, כל מיני. על מה זה יושב? על מה יושב המנגנון שמצליח להפחיד אותם? חוסר אמון. חוסר אמון, במי? מה הכוונה, במה?
אמרתם מעולה, נגעתם בנקודה ישר. איך? חוסר אמונה במה? לא, אמרת בקדוש ברוך הוא, אבל באיזה מובן חוסר אמונה בקדוש ברוך הוא? לא רק שהכל לטובה, אלא שמגמת הבורא היא להיטיב. יושבים בני אדם למטה ואומרים, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא קיים. אין לי ספק שהוא קיים. לא, אין פה... עבודה זרה רגילה אומרת, אין הקדוש ברוך הוא. הוא לא קיים, יש, לא יודע מה, בעל, אשתורת, אשרה. אז אמרנו, זה זיופים מסין. אברהם אבינו כבר עשה על זה תרגיל, נכון? מכירים את המדרש על אברהם אבינו. שם לו את המקל לפסל הגדול ושבר את כולם, ואז שהגיע אבא שלו אמר לו, תראה, הם הלכו מכות על האוכל וזה. אז אבא שלו אמר לו, אתה אבל הסתלבט עליהם, לא זזים. נו, אמר לנו, אז מה אתה רוצה? אז מה אתה עובד עליהם? אז אמר לו, את הזיוף, made in China, אנחנו יודעים ככה, אין שום בעיה. זה אין בעיה להתמודד עם עבודה זרה פשוטה, אין בעיה להתמודד. כולם מרגישים שזה זיוף. מה, אתה לא מרגיש? סיפר לי חבר, הוא מבוגר ממני, שהיה לפני המון שנים, לפני 50 שנה, הוא היה בהודו, טיול אחרי צבא. אז, אבל ממש, הוא גם היה לו דרכון אנגלי, אז הוא הגיע להודו דרך איראן, קיצור, סיבור. ואז הוא היה בסדנה כותי ויפאסנה, אני לא זוכר את השם שלה, הכי הכי גדול שם, ושבועיים, סדנה וכל זה. הכל היה מלא פסלים, כל ה... ובשלב מסוים עשו שחרור ונשימות, ובשלב מסוים צריך להשתחוות. הוא לא ידעתי אז בכלל, וזה, הוא אומר, אני לא יודע להסביר לך למה, לא יודע, אני נשארתי לעמוד. היו שם איזה 100 איש, הוא אומר, כשנשארתי לעמוד, ראיתי עוד איזה 5 שגם כי נשארו לעמוד. ולאורך הסתנה גיליתי שכולם יהודים. כל היהודים עמדו. כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. אז הוא סיפר לי שבסופו של דבר, בסוף הסדנה, המסקנה של הסדנה, הגיע הגורו הגדול ואמר, פחות או יותר, שהקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אז הוא אמר, הדבר הזה נשמע לי מוכר, אני מכיר את זה מאיפשהו. זה... אז הוא נזכר, בבית ספר יסודי היה להם שיעורי יהדות, שלמדו פה, פרקי אבות למדו. ספר חילוני, אז הוא אמר, טוב, אם הגעתי עד להודו והייתי כאן שבועיים ולא אכלתי כלום, זה, כדי לשמוע שהקנאה, אז אולי שווה ללכת לה. אבל עבודה זרה רגילה, אין בעיה לגלות הזיוף שלה. זה תוך שנייה אתה מגלה, כן? גולדפילד מול זהב. אתם מבינים את התכשיטים? תוך שנייה רואה שזה לא זהב וזה, אבל יהלום אמיתי, טבעי, מול יהלום שמייצרים במעבדה, אתם מכירים את ההבדלים? האם אפשר לגדל יהלומים במעבדה? אף אחד לא יכול להבחין בהבדל ביניהם, גם לא המוכר, רק מכונה מיוחדת שעולה הרבה כסף. אתה יודע להגיד לך אם זה יהלום אמיתי, או יהלום שגידלו אותו במעבדה. אז עבודה זרה זה קל להתמודד, אבל תפיסות שגויות ביחס לקדוש ברוך הוא, זה הרבה יותר קשה. מה התפיסה השגויה כאן? אני חוזר. הוא אומר, אבל אדם אני מאמין, ואתה חושב שהקדוש ברוך הוא בעולם, הוא ברא את העולם וכל זה. אז מה הבעיה שלך? הוא מחפש לדפוק אותי. הוא מחפש, אני חייב להתחמק ממנו, אני חייב להתגונן מפניו, יש לו את כל הכוח הזה אצלו, הוא מחפש אותי מאחורי הפינה, אני חייב... אז מה המנגנון? מנגנון אחד זה ללכת לכל מיני יודע עתידו, תגיד לי מה יהיה. אם תגיד לי מה יהיה, אני יודע מה? אני יודע להתגונן, אני יודע... והקדוש ברוך הוא אומר, תמים תהיה עם השם אלוהיך, אני רוצה לטובתך. אני מכין לך דברים בעתיד, אבל הכל נועד כדי לגדל אותך, כדי להצמיח אותך, כדי שיהיה לך טוב. אתה הולך ומגלה את, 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 את המשחק, אתה כאילו הורס את הכל. אפשרות שנייה זה מה? זה לתת לו משהו שירגע. כאילו, אם אני אתן לו משהו, אז הוא לא יחפש לדפוק אותי. כלומר, אדם מרגיש את התחושה הבאה, אם טוב לי יותר מדי, משהו לא בסדר, יאללה בוא נשבור איזה כוס, בוא נעשה איזה חמסה, בוא נעשה איזה משהו, יותר מדי טוב פה. ולא יכול להיות שיהיה כל כך טוב, לא יכול להיות, משהו חייב להיות. אז בוא ניקח איזה ילד, נעביר אותו בזה ונעשה לו איזה פנס. כדי ש... והקדוש ברוך הוא, אני משתמש כאן במטאפורה כמובן כלפי שמיה, חלילה, אבל כאילו כביכול נעלב. אומר, ככה אתם חושבים עליי? שאני, כל מה שאני רוצה זה להיטיב לכם, ולשמח אתכם, לתת לכם חיים, לתת לכם ברכה, ואתם חושדים אותי, תכף תראו שמה שאני אומר זה פסוק מפורש בירמיהו, אבל אתם חושדים אותי שאני מחפש להיטיב, אין לך דבר יותר פוגע. אתם יודעים, זה... תנסו לי לדמיין במערכות יחסים בין בני אדם,
שאתה רוצה לתת לה, אתה רוצה לתת מישהו טוב ולהעניק לו, וזה הוא אומר לך, לא, אתה מחפש לדפוק אותי, לא, אתה, ברור לי שאתה, יש לך פה איזה אינטרס, מה האינטרס שלך? מה? מה זה? סיפר לי פעם, זה דודה ש... הם חיפשו לקנות דירה לבת שלהם. אז הם התעניינו, משכנתה וכל זה. פתאום איזה מנהל בנק התחיל להתקשר אליהם. תבואו, אתם חייבים להגיע. יש פה איזה משכנתה, אתם... נוצרה פה איזה הזדמנות. אז היא אומרת לבעלה, כנראה הוא... יש לו איזה עסקה שהולך לדפוק אותנו חבל הזמן. אחרת, מה הוא מתקשר? הוא ממשיך להתקשר. ככל שהוא מתקשר, למה אתם חושדים בו? כאילו, ברור שיש שם איזה משהו שאנחנו תמימים ולא מבינים. הוא אומר להם, תקשיבו, אתם... בסוף היה להם נעים, הם הגיעו. ובאמת התברר שהמנהל הזה היה כמובן אדם ישר, והם נכנסו לו ללב, כי הם ככה, זה... נוצר שם איזו הזדמנות כלכלית שהיה נורא, לא... נורא חבל שהם, היה לו חבל שהם יפסידו אותה. אז הוא ממש כאילו התקשר אליו, וככל שהוא התקשר יותר, הם יותר חשדו בו. אז אומר הקדוש ברוך הוא, מטרת בריאת העולם, לפי המקובלים, אחת מהסיבות שהקדוש ברוך הוא בכלל ברא את העולם, זה כי חפץ הטוב להיטיב. רוצה להיטיב לנו. זה להיטיב לבריאותיו, רוצה שיהיה לנו טוב גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, גם לעתיד לבוא, רוצה שיהיה טוב לאדם. ואנחנו, בגלל החשדנות שלנו, היתרה, אנחנו לא, לא, אין דבר כזה, אין, יש עסקאות כאלה, אין עסקאות כאלה. מישהו כאן מחכה לי מאחורי הסיבוב, מישהו כאן הולך לעקוץ אותי. אני, בוא נחכה מתי המכה תגיע. אז אולי אם אני אקדים את המכה, אני אתן מכה לעצמי, אז הוא יוותר לי. בסדר? כאילו אנחנו באיזה גיבוש. מישהו אומר לנו, זה נגמר, זה, אתה מבין שהוא מחפש לראות מי ינצנץ, ואז ידיח אותו. אז רוצים להדיח אותי כאן מהחיים בכלל. תודה. תראו מה אומר הרש"ר הירש, שהוא אומר כאן דברים נפלאים. הוא מסביר למה זה לא עבודה זרה רגילה. משום כך על כורחן אנחנו אומרים שאין מדובר כאן בפשטות בעזיבת השם ובפנייה לאליליות. שזה עבודה זרה רגילה. אלא עבודת המולך היא סטייה פושעת, המביאה את האליליות לתחום עבודת השם. יסוד האלילות בעולם, הוא שהאדם אומר, יש כאן איזה אל שהוא חזק ממני, והוא עצבני, ואם אני לא ארגיע אותו, הוא ייכנס בי, אז אני צריך לתת לו איזה קורבן. אני אתן לו איזה משהו, אני אתן לו כסף, אני אתן לו זהב, אני אתן לו זה, ואז הוא יירגע ולא יתקוף אותי. זה יסוד האלילות. אז בסדר, זה שיש עבודה זרה כאלה, אנשים, בסדר, אבל כשאתה מביא את זה, לתוך עבודת השם, אתה אומר, אם אני לא אפס את הקדוש ברוך הוא, וואו, וואו, מה אני אחטוף. עכשיו, אני אומר לכם ש... אני מקבל שאלות כאלה. שלום כבוד הרב, לצערי הרב, לא שמתי לב בשבת, בטעות, הדלקתי את האור, אני נורא נורא פוחד ש... או פוחדת ש... שהוא... אני אקבל עכשיו איזה עונש, ומה יהיה, ו... התנועה היא כזאת. אז אולי אני כבר... אז מרוב שפוחדים, אתם יודעים, לפעמים ילד, הוא חכה, אבא יבוא, ייתן לך סתירה, אז הוא כל היום ככה, הוא מדמיין את הסתירה של אבא שלו, אם תהיה מצד ימין, מצד שמאל, וכולו. אז הוא אומר, יאללה, אמא, מה, אני אתן לך סתירה כבר עכשיו, ונגמר לו הסיפור, ככה, שחרר את זה. יש בשלום עליכם, יש לו סיפורים כאלה חמודים, אז הוא מספר שם, כאילו ילד מספר על המלמד, שהמלמד תמיד היה מרביץ להם, ואז הם יצאו לחופש. אז המלמד אומר להם, אני מזהיר אתכם בחופש, תיזהרו, היה להם חופש פסח, תיזהרו לא לעשות שטויות, אתם זוכרים. אחרי זה, אני אשמע מההורים, אתם תחטפו מלכות. אז המלמד אומר, בעצם, למה לחכות? הרי בטוח תעשה שטויות. בואו ניתן לכם את המכות מעכשיו, וככה תצאו לחופש רגועים, בלי מתח. הרביץ לה. אז זה... אז המחשבה ככה כלפי הקדוש ברוך הוא. חשדנות כלפי שמעיה. האם אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא חפץ שיהיה לנו טוב? חפץ להיטיב לנו, לבריאה כולה, לך בתור אדם יחיד, למשפחתך, לעם ישראל. מה זה כל ההגנות האלה שאתה הולך? למה אתה הולך עם חוט אדום? למה אתה הולך עם הקמה הזה? מה קרה? מה הסיפור? ממי אתה מפחד? מי מפחיד אותך? הקדוש ברוך הוא מפחיד אותך? מה? שמאחורי הסיפור הוא יתפוס אותך, הוא מחפש אותך? הוא השוטר הזה, אתם מכירים את השוטרים שעומדים מאחורי איזה עמוד? ובדיוק באיזה ירידה ככה שאנשים עושים את זה, בום! אז זה הציור שלך לקדוש ברוך הוא, אחד שמחפש לדפוק אותך. אומר הקדוש ברוך הוא, בואו נראה רגע, נחזור לפסוק, ובני ישראל תדבר לאמור, איש איש מבני ישראל ומנגיע רגע בישראל, אשר ייתן מזרעו למולך, מות יומת, עם הארץ ירגמו באבן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מצפה שתהיה התקוממות כנגד גישה מעוותת כזאת. החפץ שלי זה להיטיב לכם. אבל,
חשדנות וזה, יש, היא לצערנו תופסת מקום, אנשים מאמינים לזה. אז אומרת התורה, יש מקום לקחת בחשבון שתתפתח גישה רוחנית כזאת. כן? אם לא תעשה, אז יקרה לך, תיזהר. אם לא זה, אז זה, אם לא זה, אז זה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, גם אם אתם תתנהגו כך, אני לא אוותר. ואני אתן את פניי באיש ההוא. למה? כי הוא חידל שם קודשי. ואם העלם יעלימו עם הארץ, תנה מן האיש ההוא. ושמתי אני את פניי באיש ההוא ומשפחתו. והכרתי אותו ואת כל הזנים אחריו לנזות אחר המולך מקרב עמם. זה גישה מעוותת. מעוותת לחלוטין. לשמירה. ממי צריך להישמר? מי מחפש אותך? מי... אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה מעשים טובים, אני רוצה שיהיה לך טוב. לא, יותר מדי טוב לי. יותר מדי טוב לי, אז שהוא יהיה... אז נכון שכתוב לא להתגאות, שאדם טוב לו, אז לא יתגאה ולא יבליט את זה יותר מדי, כדי שאנשים אחרים לא יצטערו מזה. אבל כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי השם יתברך, תארו לעצמכם ילד שאומר, אני יודע, אני יודע. למה ההורים שלי ילדו אותי בכלל? בכלל למה הם ילדו אותי? כי הם דואגים לעצמם. מי ידאג להם שהם יהיו בני 80? אז הם בשביל זה, הם ילדו אותי, והאכילו אותי, וגידלו אותי, ונתנו לי תואר, וזה, ושילמו לי את כל זה, הכל! כי הם חפשים לדפוק אותי ב-20 שנה האחרונות שלהם, וזה. זה, אני תפסתי את הדבר הזה, אני אגיש עליהם תביעה ייצוגית, למה ילדתם אותי? יש כזה משהו, בסדר? זה גישה דפוקה, נכון? תגיד, אתה חי בסרט, ההורים שלך רוצים להטיב לך. ילדו אותך, גידלו אותך, וזה, תפו. הכרת הטוב זה שאדם, כשההורים שלו מגיעים לגיל זקנה, יעזור להם, יסייע להם וכו'. אז כלפי ההורים פה בארץ, כלפי אבא בארץ, אנחנו מבינים את זה. אבל משום מה, כלפי אבא בשמיים, יש המון המון אנשים שחושבים שמי שנמצא בשמיים מחפש אותנו. חברות, זה, נעשה עם מלא אבא, נעשה כל מיני. אז נשלם אולי כסף, נעשה פדיון נפש, ניתן כופר נפש, ניתן איזה משהו. והקדוש ברוך הוא אומר, אני אל טוב, רוצה להיטיב לבריאותיי. תראו מה אומר הרש"ר הירש. משום כך על כורחן אנחנו אומרים שאין מדבר כאן בפשטות בעזיבת השם ובפנייה לאליליות, אלא עבודת המולך היא סטייה פושעת, המביאה את האליליות לתחום עבודת השם. ודווקא משום כך יש בה כדי לחדל את השם ולטמא את מקדשו. העובד עבודה זרה מניח את השם ואת מקדשו ופונה לעבודה אחרת. בסדר, אז הוא במקום את המקור לוקח את הזיוף. אמרנו כבר קל להתמודד עם זה. ואילו העובד למולך סבור שעודנו שוהה בתחום מקדש השם. ודווקא משום כך, יפה ככל להסיט ולהשחית את הכרת השם בתארתה. זה בעיה באמונה, כמו שאמרתם. אבל לא אמונה בקיומו של הבורא יתברך. ברור שהוא קיים. אמונה בכוונותיו. אתה מייחס לבורא כוונות זרות. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא ברא אותי כדי לדפוק אותי. משחק, שעשוע כזה. ברא כדי... הוא נהנה מזה שאני הולך ונכשל. איזה יופי, איזה צחוק. יש תיאור כזה של ליל צייטלין. הוא מתאר ככה את הבורא, כי אנשים מתארים אותו כמו איזה סבא, זועף כזה, עם כזה פנים, מסתכל על בני אדם וכל היום רושם בפנקס את העבירות שלהם, עוד אחד, עוד אחד, עוד מצוין, עוד עבירה, עוד קצת והוא כבר מגיע לרף, אני יכול כבר לחמם את המסור, חמם, את התנור. ככה אנשים מתארים את ה... מישהו מאיתנו יכול לתאר שכש... ככה אומרת הגמרא, שכשיהודי עושה עבירה, מה התגובה של הקדוש ברוך הוא לזה כשיהודי עושה עבירה? מה התגובה בשמיים? הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא בוכה. שכינה, מה אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. אומרים, אם היינו, כך אומר הרוחיים הקדוש, אם היה לנו, היינו מרגישים לרגע אחד את הצער שאנחנו גורמים כלפי שמיים, כשאנחנו עושים משהו נגד רצון השם, את הצער! לא היינו בחיים מעיזים לעשות נגד רצון השם, אנחנו כל כך מצערים אותו. כל כך, זה כמו הצער, אחד הכאבים הגדולים, בגלל זה גם מותר לחלוף פרות בשבת, ו... זה צער של פרה שרוצה, איך אומרים, להעניק? לא. להעניק, אומרים גם אז, כן. רוצה להעניק, ואין מי ש... היא רוצה להשפיע, ואין מי שיקח. אז הוא רוצה להשפיע טובה וטובה. ובני אדם עושים ככה, ואומרים, לא, הוא רוצה, הוא נותן לי טובה כדי שאחרי זה... הוא מרים אותי. אם אתה מפיל אותי מהשולחן, זה לא. אבל אם תרים אותי לגובה, לעזריאלי, ומשם תדחוף אותי, זה מה שאתה רוצה. אז אני אתגונן מראש, אני לא אעלה לעזריאלי, אני לא... זה אלבון זה. את זה אתה מביא לתוך האלוקות. אומר הרש"ר הירש, נעמוד תחילה על משמעות השם מולך. משקלו איננו כשל מלך. מכאן שאינו שם של אישיות, אלא זה שם של תפיסה, תפיסת עולם, אלא הוא שם מופשט, כן, קודש, גודל.
אינו מציין את השליט והמושל, אלא את השלטון ואת הממשלה. משום כך נראה לנו שהוא מבטא מושג עליון, כוח העליון השולט בעולם. המולך הוא כוח הגורל של השקפת העולם האלילית. הוא המזל השולט בעולם ככוח עליון, ואף האלים לא יוכלו לשנות את המזל, שהרי אף הם לא יוכלו להימלט מגזרתו. כך תתברר ההלכה מעוררת תמיהה, מקצת זרו, כתוב מי שיעביר מזרו למולך, מזרו זה מקצת זרו. אם הוא מעביר רק בן אחד, אם הוא מעביר את כל הבנים, הוא לא חייב. רק בן אחד הוא צריך להעביר. למה? הגורל הוא הכוח העוין את האדם ומקנה באושרו השלם. האדם מקריב לו חלק מאושרו, וכך היה מפעס את הגורל למען קיים ויברך את השאר. המילה ביוונית, המילה טרגדיה משמעותה גזירת גורל. אין מה לעשות. זה טרגדיה. זה ככה הגורל. כולם כפופים לגורל. והגורל, חלק מהדינמיקה שלו זה שהוא מקנה באדם המאושר. אז הוא מחפש כאילו ליצור. אז אם אני קצת אפגום באושר שלי ויתן חלק לגורל הזה, אז הוא יעזוב אותי. הגורל הוא כוח העוין את האדם ומקנה באושרו השלם. אתם מכירים את ההבדל, אחי ורעי, בין... האמת, אולי זה מספר את כל הסיפור כולו. כל הסיפור כולו זה מספר. איך הגיעה האש לבני האדם? אתם מכירים את המדרש חכמים ולהבדיל את המיתולוגיה היוונית? מדרש חכמים אומר, האדם הראשון גילה את האש במוצאי שבת. כשהוא יצא מגן עדן, גורש מגן עדן, עולם חשוך, אז הוא ראה שני אבנים והקיש אותם אחת בשנייה, יצא ניצוץ ומזה נבראה האש. אז אנחנו מברכים במוצאי שבת על אש חדשה, בורא מאורי האש. כלומר, בורא מאורי האש זו ברכה על התבונה האנושית שיודעת לגלות דברים ולפתח אותם מתוך העולם. הקדוש ברוך הוא שמח בזה או מתנגד לזה? שמח, לכן אנחנו מברכים. תודה רבה הקדוש ברוך הוא שנתת לנו תבונה לגלות והפכת אותנו לשותפים שלך. בורא מאור האש, ולכן זו ברכה שנאמרת במוצאי שבת לקראת ימי העשייה. כי ברגע שאדם גילה את האש, בעצם הוא גילה מהאש אתה מגלה את האנרגיה, את האטום, את הכל, את החשמל, הכל בעצם זה המשכים של האש. במיתולוגיה היוונית, להבדיל, שם מתואר שהאש הייתה אצל האלים, ופרומותאוס החליט לגנוב את האש מהאלים ולהביא את המתנה לבני האדם. אז הוא גונב את האש מהאלים ונותן אותה לבני האדם, ואז האלים מאנשים אותו, תולים אותו על איזה עמוד, והרובים אוכלים את הכבד שלו וכו', כל מיני דברים כאלה. כלומר, מה הסיפור? הסיפור אומר שהאלים, הם רוצים לשמור את העוצמה אצלם. ואם האדם רוצה לזכות במשהו, זה בדרך גניבה. צריך לגנוב את זה, כי הם מקנאים בו. זה עולם של קנאה. לא סתם באמת אמרו, הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים. זה עולם של קנאה ותחרות. אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אתם מייחסים לי? זה ברור שיש כאן השלחתיות, את המידות המקולקלות של בני האדם, אנחנו מייחסים לבורא יתברך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי עולם טוב. ואני בראתי עולם שרוצה להיטיב לכם, ואני חפץ שתצליחו גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, ותהיו גם עשירים וגם צדיקים וגם בריאים, הכל הכל הכל. אבל אין כאלה עסקאות בעולם הזה. איפה כאן באותיות הקטנות? איפה כאן המחיר קופץ אחרי שנה? ואני כזה שבחו, לא הבנתם. טוב בלי גבול, טוב אינסופי, זה מה שאני רוצה לכם. וכשאנחנו מייחסים לקדוש ברוך הוא כוונות שליליות, זה גם באמונת הבורא יתברך. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, עבודה זרה, אתה יודע, זה לא בכבוד של... באמת, זה לא בכבוד של, של, של האמת להתחרות בשקר ובזיות. לא ברור שזה מזויף, מה? אתה בא להסתלבט עליהם, מה? אבל כשמייחסים לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו כאלה תפיסות שגויות, התגובה היא חריפה מאוד, ושמתי את פניי, והכרתי אותו וכו'. בואו נסיים את השער הירש. הגורל הוא כוח העוין את האדם, הוא מקנה באושרו השלם. אדם מקריב לו חלק מאושרו, וכך היה מפעס את הגורל למען קיים ויברך את השאר. כך הקדישו חלק מהילדים לגזרת הגורל. בשעה שהעבירו אותם בין הלפידים, היו מפקירים אותם להשפעתו העיוורת, לשבת או לחרשת, או שיחיה, או שיעמוד, הגורל, הנה, קח אותו, קח ילד אחד. בשכר זה, קיבלו לקיים בידיהם את השאר. אמונת המולך בגזרת הגורל יכולה להתפשט גם בין המתיימרים להאמין בהשם. גם בין המאמינים. ואף השקפות הרווחות בימינו מוכיחות כן. אך אותה אמונה מעידה על אחת משתי אלה. או שהיא מפקיעה את כוח השליטה מידי האל היחיד, המושל בחסד ובמשפט,
תקראו את הפסוקים בתורה, מה הקדוש ברוך הוא אומר? תעשו צדקה, תעשו חסד, תעשו משפט, כי באלה חפצתי נאום השם. תטיבו את המעשים, תתקנו אותם, ותהיו כלים ראויים לטוב האלוקי שאני משפיע לכם. גם אם אני מעניש אתכם, גם אם יש עונש אלוקי, זה פשוט נועד כדי שנעצור ונשים לב ונחשוב ונתקן את הדרכים שלנו. אבל התפיסה שאנחנו צריכים להתגונן ממנו ולשים איזה שכפצים כאלו כדי שלא, היא עיוות בתפיסת האלוקות. או היא הופכת אותו גם לאל אלילי שאינו צרה בברואים. בין כך ובין כך כבר נתבטלה דעת השם בתארתה, וכבר נתחדל המקדש שמשפיע הברכה, לא בשכר השמדה, כן, של החלק מהאושר, אלא בזכות התקדשות ושמיעה בכל השם. ואנחנו מבינים את משמעות הפסוק, מזרחה לא תיתן להעביר למולך ולא תחדל את שם אלוהיך אני השם. אומר הקדוש ברוך הוא, הדבר, הברכה הכי גדולה שאני יכול לתת לכם זה הילדים שלכם. עולה על דעתך שנתתי לך ילד כדי שתפקיר אותו? כדי שתזניח אותו? כדי שלא תשמע את הקול שלו? שאני כאילו... וכמו שאמרנו, התפיסה הזאת של המולך היא קיימת גם היום. העמדה הנפשית שאנחנו צריכים להתגונן מהשם יתברך, לעשות כל מיני מעשים כדי שהוא לא יחמיר איתנו, היא קיימת גם היום. קיימת גם היום, אז בוא נעשה איזה... נגיד איזה סגולה, נשים איזה משהו, נגיד איזה פסוקים, נעשה. הסגולה הכי טובה, כתוב במסכת שבת, שעושים סגולה ממשהו, אז אחת הסגולות זה יעשה לו ספר תורה. הסגולה הכי טובה, כי לי בני ישראל סגולה מכל העמים, זה לתקן את המעשים. יש לך איזה משהו, קרה לך איזה, לפני כמה זמן היה לנו איזה... בשבת הייתה לנו איזה נכבה אחד הנרות. סתם, אז אמרנו, נכבה אחד הנרות, אז אנחנו צריכים לבדוק. בוא נבדוק מה... אז ישבנו אשתי ואני, אמרנו, רגע, אולי יש איזה משהו שאנחנו לא שמים לב בלכות שבת, בוא רגע נשים לב, בוא נעבור רגע על הדברים, בוא טה-טה-טה-טה-טה. פתאום שמנו לב שבדלת של המקפיא למטה, יש לנו כאלה מגנטים ששמים אותם לפני שבת, כדי שזה אפשר יהיה לפתוח ולסגור. אז אחד המגנטים בדלת הימנית נעלם, נפל, נאבד, והדלת שם הייתה ללא מגנט. זהו. אז זה... לא יודע אם זה זה, אבל זה ברור שהמטרה היא לתקן את המעשים. כל אחד זה משהו. בוא תשפר את המעשים שלך, בין אם זה בן אדם למקום, בין אם זה בן אדם לחברו. ולא שתשים עכשיו עוד איזה שכפץ הגנה שהוא לא יתעזבן עליי יותר. בספר ירמיהו... כן, חבוד. אם אתה אוהב את זה, אבל פה לא נהיו חסידות, פה זה לא תנועת המוסר, פה זה באמת זה אחד ההבדלים. כן, אני אגיד לך, אבל אתה קורא אותה, דמה למעלה ממה, עין רואה, כל מעשיך בזה ונכתב. ואני קורא את זה, דמה למעלה ממך, עין רואה, כתוב בחור רואה אותך, אכפת לו ממך, משגיח עליך, ואוזן שומעת, אם אתה מתפלל, שומעים לך, והמעשים שלך הם מספיק חשובים כדי שיכתבו אותם. לא, אתה יודע, אתה מדבר על מישהו, כן, כן, אתה מקשיב, כן, כן, כל מילה, כל מילה, דבר. שנייה, שנייה, מה שאתה אומר זה חשוב, אני רוצה גם לכתוב, שנייה, אני רוצה לזכור את זה. אני לא קורא את זה בצורת איום. דיברנו, אם אתם זוכרים, שהיה כאן בחודש אלול על הוידוי. מה זה הוידוי? יש כאלה שמים שהוידוי זה, תגיד מה עשית, תספר מה עשית, תספר, הכל, לפי א' ב', ואני חושב שהוידוי זה משהו אחר, הוידוי זה הקדוש ברוך הוא, אני אפסיק להסתיר. אני בוטח בך. בטוב שלך, בתשובה שלך, אבל אני יודע שהדבר היחיד שמבדיל בינינו, שאני מסתיר ממך את המעשים שלי. אז אני מגדל לך את הכל, כמו אוהבים, כמו איש ואישה שהם אוהבים, ולא מסתירים אחד מן השני דבר, אז אני מגדל לך את הכל, לא מסתיר כלום. פותח את כל המגירות, ומה עושה הקדוש ברוך הוא ביום כיפור? לוקח אותנו, מחבק אותנו, מנקה אותנו, מייפה אותנו, שם אותנו בגדים לבנים, מוציא אותנו חדשים. כל יום כיפור זה חג של אהבה. כולו. מה? כן, נכון? אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה חושד אותי? עכשיו, בירמיהו זה פסוק שחוזר על עצמו. אבל הבאתי רק דוגמה אחת. בנו את במות הבעל לשרוף את ביניהם באש, שזה המולך, עולות לבעל, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אשר לא ציוויתי ולא דיברתי ולא עלתה ליבי. ברור שאין ציווי כזה. אבל לא רק שאין ציווי כזה, גם לא היה דיבור כזה. ולא רק שאין דיבור כזה, אומר הקדוש ברוך הוא, גם לא עלתה ליבי דבר כזה. אתה יודע, זה כמו שאתה תבוא לזה מישהו ש... כמו שחשדו את... להבדיל, כן, חשדו את משה רבנו בגאווה.
אמרו, משה רבנו גאוותן. איך אתה רואה? משה רבנו גאוותן. הוא תכלית הענווה, אתה אומר שהוא גאוותן. הקדוש ברוך הוא תכלית הטוב. אתה אומר עליו שהוא מחפש אותך. איזה עיוות. הדרך הישרה, והיא מאוד מאוד קריטית, היא להאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב לנבראיו. התפקיד שלנו זה להיות חלק מהטוב הזה. ואם בא עלינו איזה קושי או הצרה, זה כי לא היינו מספיק מיטיבים. לא צריך להתגונן מלמעלה, צריך לפתוח את הידיים ולקבל את האור כדי להוסיף. להוסיף בטוב, להוסיף בשמחה, להוסיף... הרבי תמיד היה מדבר על זה. כל מי שהיה... אפילו כאלה שהיו כותבים לו... בכלל, הגישה של הרבי הייתה תמיד חיובית. היו כאלה שנפלו באיזה חטא, מישהו כתב חילל שבת. מה אני אעשה? אני גלגולי שלג, אני אשרוף על עצמי סיגריות, מה? הרב אמר, תרגיע את עצמך, תוסיף בעונג שבת, תוסיף מאכל לשולחן. עוד, תכבד את השבת בעוד איזה מאכל. תוסיף עוד נר לשבת, עוד, תוסיף אישה ששכחה להדליק נרות. אז מה עכשיו, התעצו, אומר, לא, פשוט, בשבתות אחרות תוסיפי עוד נר, תרבי אורה. כן? וגם כאלה שהיו כותבים לו על שמירת הברית, שהם לא מצליחים ונכשלים, אז הוא לא אמר להם, זה יוסון. אל תחשוב על זה, ותוסיף דברים בקודש, תוסיף, תטבול, תעשה דברים טובים, תלמד. תמיד בכיוון של הוספה וחיוב. זה רצון השם יתברך מאיתנו, ולא בכיוון של איום. וזה הדוקין שנשאר לנו מעבודת המולך והיכולת שלנו לתקן אותה. חזקו ואמצו, אחי ורעי. נעמתם לי מאוד.